התקבלה בינתיים במהלך השידור מדובר צה"ל, שום אורח בלתי קרוא, הם אומרים לנו, לא נכנס פנימה לתוך לשכת הרמטכ"ל. טוב לדעת. השבוע, אחרי פרסום פרשת האונס בתיכון היוקרתי בתל אביב, הורים הסתכלו על הילדים המתבגרים שלהם קצת אחרת. מה הם עושים הילדים המתוקים שלנו? הם שותים, הם מעשנים, הם משתמשים בסמים, הם מעורבים בקטטות, בעבירות מין. יותר ויותר הורים לא עומדים בשאלות האלה וסוחרים חוקרים פרטיים שיעקבו אחרי הילדים שלהם. עמנואל רוזן התלווה השבוע לחוקרים פרטיים במהלך מעקבים אחרי בני נוער וניסה לבדוק גם עם ההורים עד כמה הם התלבטו לפני שחדרו עם מצלמות נסתרות ומיקרופונים סמויים לפרטיות של בנם המתבגר. הם התארגנו כבר? ברגע שהם יוצאים... מה שנקרא בשפת התקשורת בן טובים. זאב? כן. הם הולכים רגלית. הנבדק יצא מהבית עם עוד חבר. הכל מתחיל בדברים קטנים בעצם, בשינויים קטנים. אתה מאבחן ירידה בלימודים, אתה רואה ילד שמתנתק מפעילויות נורמטיביות רגילות ובעצם ממלא את החלל של החיים בהרבה מחשב והרבה חבורה של ילדים. החזות החיצונית, ילד יותר רדום, יותר מנומנם, פרצוף יחסית מנותק. פתאום הוא משתנה לך מול העיניים. כן. תשבו כמו שחשבתי. 40 קילומטר מדרום לכאן, מרכז הארץ. עוד אבא מודאג מחליט לשכור בלש פרטי בכדי לגלות מה מסתיר ממנו הבן שלו. ואנחנו מגלים חיים כפולים של הבן. היום זה קורה בכל רחבי הארץ. בערים ובכפרים, אצל עשירים ועניים, בקרב אנשים מפורסמים ואצל פשוטי העם. הורים מיואשים, רגע אחד לפני שהם מוותרים ומרימים ידיים, פונים למוצא האחרון. חוקר פרטי, בלש שיעקוב אחרי הבן או הבת שלהם, כאילו היו אחד מראשוני או מאחרוני הפושעים. ומה אתם מגלים? מה זאת אומרת חיים כפולים? מגלים שבעצם ילד שנמצא איתנו באירועים משפחתיים ובטיולים, שמתנהג כמו כל ילד נורמטיבי אחר, בעצם יש לו צד אפל בחיים שקשור לאלכוהול, קשור אפילו לסמים קלים, קשור לגלישה לאתרי פורנו שאנחנו כמבוגרים היה לנו קשה לראות את התכנים שלהם, ובעצם אתה מגלה שלבן שלך יש עולם אפל משלו. אתם שותים? כן, הם מחזיקים בקבוקי בירה ביד. שני הנבדק והחבר עם בקבוקי בירה ביד. מעולם לא העליתי במחשבתי סיטואציה כזו. המעצר, כל מה שמתלווה, מוטט למעשה את העולם הפרטי של משפחתי. בבוקר בעיר אחד מתעוררים אבא ואמא ומגלים שלילד החמוד שלהם יש פני מפלצת. תחושה קשה, מרסקת, ממוטטת, לא ניתן אפילו להסביר במילים. השבוע שוב סערה המדינה מעוד פרשה של בני טובים שביצעו אונס קבוצתי אלים ומזעזע. השבוע הבין גם מיכאל עד כמה קרוב הוא היה למצב שבו מצאה את עצמה האמא הזאת. חבורה מתכנסת, יחד מתארגנים כספית, מישהו מהם הולך למקומות שמוכרים אלכוהול לבני נוער מבלי לבקש תעודות זהות, ונוסעים לאזור תל ברוך, שותים, משתכרים. יש כמה חבר'ה שגם מוציאים סיגריות שמזוהות כלא סיגריות רגילות ומעשנים, ואז פונים שם לבחורות שעומדות באזור תל ברוך ומקיימים יחסי מין, דורשים מהם לרקוד ערומות לצלילי המוזיקה. זאת אומרת, כשאני ראיתי בעיניים, אני לא האמנתי שהבן שלי שותף למעשה שכזה. שברו שם, אם זה בקבוקי בירה יש לי בעיה. כמה זמן נמשך בממוצע מעקב כזה אחרי ילד או ילדה? פעם אחת או פעמיים, לא יותר מזה. לא צריך יותר. ממש לא, כי היום... כמה זה עולה? זה לא זול.
זה יכול... מגיעים, נניח למין יומיים שלושה מעקב כזה? בסביבות בין 4,500 ל-6,500 אלף שקל. יש לך פה מכשיר GPS. החרדות והייאוש מובילים את ההורים אל הקצה. הם מוכנים לשלם הרבה כסף ולפרוץ כל גבול של פרטיות ושל זכותם של ילדים בוגרים לחיים. פעם בקלטות הוידאו המשפחתיות שלנו היו הילדים משתוללים במגרשי המשחקים. היום במגרשי המשחקים שלהם הם מבצעים עסקאות סמים, בוונדליזם ובהתמכרות לאלכוהול. במצב הזה לא פלא שהורים נואשים מגיעים עד לכאן ומחברים את הילד שלהם למכונת האמת. חיוב. אתה יושב, רואה את החומר הזה, מה התגובה הראשונה? אתה פשוט בוכה. אתה פשוט בוכה, אתה מבין שעולם הערכים שלך קורס או קרס לך מול העיניים. זאת אומרת, ילד שחינכת אותו השכם והערב, אתה יודע, טיולים ברחבי הארץ, מסעות בעקבות השואה, כל מיני דברים שאתה אומר, אין מצב שמהיציקה הזאת לא יצא משהו משובח. ואתה רואה ילד שלך, שגידלת אותו במו ידיך, עושה את כל הגועל נפש האפשרי שרק קיים בעולם הזה. אתה אומר, איפה אני כהורה טעיתי כל כך בגדול? שניהם שתו וזרקו פה קצת... אז כנראה הוא החביא את זה שם למטה איכשהו. אף אחד שלא ישלה את עצמו. אף אחד שלא יגיד לעצמו, לי זה לא יקרה. כי אני חושב שהסיכוי שלך כהורה זה יקרה, הוא יותר גדול מאשר שלא יקרה לך. אוקיי, ואיתנו באולפן